איתה. אלי ויזל הוא כנראה ניצול השואה הידוע בעולם, סופר, חתן פרס נובל ואדם שדעתו תמיד נשמעה וגדולי עולם רצו בחברתו. הוא הלך לעולמו בגיל 87, ועל המורשת שהשאיר כתבתו של בני אורי. איך מספרים? אני לא יודע. סיפרתי וסיפרתי לא הרבה, ועד היום הזה אני חושב שאולי לא סיפרתי. הוא היה ניצול השואה המפורסם ביותר בעולם. ביום השחרור של מחנה בוכנוולד בגרמניה הונצח אלי ויזל והיה לסמל ניצחון הגוף והרוח על הפתרון הסופי של הנאצים, סמל שהפך לשליחות עד יומו האחרון. היעד שלו היה בעצם לקבע את זיכרון השואה בתודעה של התרבות העולמית, כדי שאירוע כזה לא יתרחש שנית. אליעזר ויזל נולד בשנת 28 למשפחה חרדית בעיירה סיגט שברומניה. הוא למד שם בחדר. הוא היה קצת בודד. בחדר שלמדנו יחד, הוא ישב על יד החלון, היה לו להסתכל בחוץ, ואני ישבתי על יד הרבי. בשנת 40 סופחה סיגט להונגריה, וכעבור 4 שנים פלש לשם הצבא הגרמני, ויהודי העיירה נשלחו לאושוויץ. החשיבות של פיסת לחם עלתה על חשיבותם של כל הדברים האחרים באותה תקופה. אמו ואחותו הקטנה נרצחו, אלי ואביו שרדו עוד כמה מחנות, וגם את צעדת המוות מאושוויץ לבוכנוולד. אך כאן, ממש לפני שהאמריקנים שחררו את המחנה, מת האב. The day he died was one of the darkest in my life. He called my name and I was too afraid to move. And then he died. לאחר השחרור נשלח ויזל לפריז והחל ללמוד פילוסופיה בסורבון. במקביל היה עיתונאי בידיעות אחרונות, אך נמנע בכל אותן שנים מלכתוב ולהתבטא על חוויותיו בשואה והשפעותיה על אמונתו הדתית. אי אפשר לתאר את מה שקרה עם אלוקים, ואי אפשר לתאר בלי אלוקים. בשנת 54 כתב אלי ויזל את ספרו הראשון על השואה, הלילה. הגרסה הראשונה עוד נכתבת גם, הייתי אומר, עם איזשהו אלמנט של נקמה, של רצון שאחר כך הוא רוצה להסתיר. אני לא רוצה לנקום באף אחד, אני רוצה להעביר מסר לכל אחד. אבל רק הגרסה השלישית, בצרפתית, יצאה לאור, נמכרה עד היום בעשרות מיליוני עותקים בתרגומים רבים, והביאה לויזל פרסום עולמי. אינני פילוסוף של המחשבה היהודית, חס וחלילה, אני מספר, אני כותב רומנים. בשנות ה-60, לאחר שעבר להתגורר בארצות הברית, החל ויזל בפעולתו הציבורית להנצחת מורשת השואה. המאורע היה מאורע כל כך ענקי, כל כך לא אנושי, שזה מוכרח לזעזע את האדם ולהוציא אותו קצת משיווי המשקל שלו. נשיא ארצות הברית ג'ימי קרטר מינה את ויזל בשנת 78 לעמוד בראש הוועדה הנשיאותית לזיכרון השואה. וכעבור 8 שנים זכה אלי ויזל בפרס נובל לשלום. בכל אותן שנים ועד יומו האחרון השמיע אלי ויזל את קולו מעל כל במה ברחבי העולם נגד רצח עם, תיאורים אתניים, דיכוי ועינוי בני אדם בלא קשר לדתם, לאומיותם או גזעם. אם אני רואה ייסורים, אני מוכרח למחות, אני מוכרח לצעוק, אני מוכרח להגיד שזה לא בסדר. הוא כתב, אם הייתי רוצה שיזכרו אותי בעתיד, זה על פעילותי למען יהדות רוסיה. מלחמת האזרחים בבוסניה, מחנות הריכוז, מעשי הרצח והאונס ההמוני בנשים המוסלמיות זעזעו את העולם וגרמו למעורבות ישירה של ארצות הברית. הנשיא ביל קלינטון שלח את ויזל להיות שגריר השלום מטעמו בבוסניה. ויזל פעל נגד רצח העם ברואנדה בשנת 94,
וכשהחלו להגיע תמונות הג'נוסייד בחבל דארפור שבסודאן, שיתף פעולה עם השחקן ג'ורג' קלוני ואחרים, ויצא נגד רצח העם הראשון במאה ה-21. Do not wait. אלי ויזל ביקר פעמים רבות בישראל להרצות ולהשתתף בטקסים, ופעמיים סירב להצעה להיבחר לנשיא המדינה. מה יש לי? יש לי מילים. ברגע שאני נשיא, המילים כבר לא שלי. אז אני נשאר עם המילים שלי. הוא זכה לעיטורים האזרחיים הגבוהים ביותר בארצות הברית, ונמנה עם 100 האישים המשפיעים ביותר בעולם. אני מוכן, או הייתי מוכן, לקבל על עצמי ייסורים, כדי שיקרבו אותי לשם יתברך. לעולם החופשי, לעם היהודי ולמדינת ישראל, עבד היום קול צלול, ייחודי ומיוחד, שהדיו ילוו אותנו עוד שנים רבות.